ערב טוב, קוראים לי מיכל ידש, אני מעצבת אופנה. אני יוצרת אמנות שימושית, לבישה, ואני משתדלת מעבר לזה להעביר עוד איזשהו מסר. לא רק האסתטיקה חשובה לי, אלא גם התוכן שמאחורי. בדרך כלל אני מתעסקת בנושאים שמעניינים אותי, שמטרידים אותי. נולדתי וגדלתי בקריית טבעון שבעמק ישראל, ועשיתי שנת שירות בירושלים. נדבתי עם ילדים משכונת מצוקה. לצערי הרב, עשרת חבריי לקומונה נפגעו קשה בפיגוע טרור. אני לא נפגעתי, הייתי שתי דקות משם, אבל חוויתי יחד איתם את השנה של השיקום ושל הטראומה, של הפחד להסתובב בעיר. לאחר מכן התגייסתי והייתי משקת נפגעים בחטיבת גולני. המשכתי ללוות, אבל הפעם חיילים ופצועים ומשפחות שכולות. וכל הטראומה הזאת הובילה אותי להגיד שדי, אני עושה משהו בשביל עצמי, והתחלתי ללמוד עיצוב אופנה. בהמשך עברתי למילאנו, איפה שהכל קורה, בירת האופנה. וכשחזרתי לארץ לחופשה משפחתית במהלך הלימודים, התחיל מבצע צוק איתן. מה שיכולתי לעשות זה להתנדב עם ילדים שמגיעים מאזור עוטף עזה לצפון, לימי התרגעות כאלה. ולא יכולתי שלא לשים לב שעל רקע הצפון הפסטורלי, עדיין כל רעש קטן מקפיץ את הילדים האלה וגורם להם לבכות ולברוח. חשבתי על הנרטיב שהילדים האלה גדלו לתוכו, של צהל חזק וצהל מנצח, שיש להם אפילו חשמל ואינטרנט. חיפוש פשוט בגוגל מראה לי תמונות של טנק על רקע שקיעה וחיילים הירואים, וחשבתי על זה שאין לי שמץ של מושג מה קורה בצד השני. אז המשכתי לחפש בגוגל, וגיליתי שהמדיה זה סוג של ערפל כזה, שמראה לכל אחד תמונה שונה לגמרי. והדרך היחידה שלי להבין מה באמת קורה, זה ליצור קשר ישיר ולדבר עם אנשים. התחלתי לדבר עם אנשים באופן ישיר דרך הרשתות החברתיות. הם כולם אמרו לי שהם שונאים אותי ושאני רוצחת תינוקות. לא יכולתי לשפוט אותם, כי כמו שאני לא יודעת שום דבר עליהם, גם הם יודעים עליי רק את מה שלימדו אותם. המשכתי בחיפושים ולא ויתרתי. עד שלבסוף הגעתי אל אדריכל פלסטיני מעזה, שאת שמו אני לא יכולה להגיד מחשש לביטחונו. החמאס יכולים פשוט להרוג אותו ואת המשפחה שלו, אם ידעו שאני מדברת עליו היום. אלה ציורים שהוא עשה. הוא לוקח את ההפצצות בעזה ויוצר מהם משהו שהוא מלא ברגש, בכאב, אבל גם באיזושהי תקווה. התחלנו לדבר וישר נוצר בינינו איזשהו חיבור מיידי. שנינו היינו מאוד סקרנים ללמוד עוד על עולם שלא נוכל לחוות אותו, לא דרך אחד מהשני, כי אני לא יכולה להיכנס לעזה והוא לא יכול לצאת משם. דיברנו הכל אונליין, אני כבר הייתי במילאנו, ויש חשמל בעזה בערך בין 4 ל-6 שעות ביום, זה יכול להתחיל גם באחת בלילה. אבל אמרנו שיש משהו שחייב לחבר בינינו. ואז הגענו לפסוק הזה בספר בראשית וגם בקוראן. בפסוק הזה מדובר על אברהם שנפטר, ויצחק וישמעאל התחברו בשביל לקבור אותו ביחד. אמרנו שאנחנו לא רוצים להתחבר עוד פעם בשביל השכול ובשביל האבל, אלא דווקא בשביל השמחה והחיים. וככה התחלנו לאסוף פינטרסט משותף, מלא בצבעים ובאופטימיות, ואמרנו, אולי נתחיל ליצור משהו ביחד. אז הוא התחיל מיצירה של סדרה של איורים אדריכלים ביד חופשית, שזו התמחות שלו, וזה גם מה שהוא מלמד בעזה באוניברסיטה. ואני התחלתי לקחת את האיורים שלו, ולפרק אותם, ולהרכיב אותם, ולשחק איתם, ולהחזיר את זה חזרה אליו. וכך נוצר בינינו איזשהו דיאלוג יצירתי. הבנו שהסיפור הזה זה סיפור שחייב... פשוט חייב להיאמר ולהישמע. אלה ציורים שלפעמים הוא שולח אליי באיכות מאוד מאוד גרועה, אבל אני לא רוצה לשנות את הצבעים בכלל. אז לפעמים אני פשוט עושה נגטיב, ואני לוקחת את זה והופכת את זה לאיזה שהם הדפסים חדשים. את ההדפסים האלה בחרתי להפוך לבגדים שהם לבישים, שכל אישה יכולה ללכת ברחוב ופשוט ליהנות, להרגיש טוב מהם, אבל מעבר לזה שיגידו לה, וואו, איזה יופי, איך את נראית, היא יכולה גם להגיד, תודה רבה, ויש גם מסר מאחורי העבודה הזאת. יש פה סיפור על בחורה יהודיה ישראלית ובחור פלסטיני מעזה, שלא יכולים להיפגש, אבל כן מצליחים ליצור. ולמרות שהוא לא יכול לצאת מעזה, משהו קטן ממנו יוצא בכל זאת לכל מיני מקומות בעולם. מאז אני מספרת את הסיפור הזה, אני מציגה בתערוכות ובתצוגות ומרצה הרבה, ובעצם בכל פעם רוצה שהוא יבוא יחד איתי. ולמרות שאני מסדרת את כל האישורים הנדרשים, אף פעם הוא לא הצליח לצאת מעזה. למעט פעם אחת ויחידה. הוא קיבל ויזה לביקור של 12 שעות בירושלים בשביל להגיע לשגרירות האמריקאית. זה במקרה לגמרי היה אותו ערב של הפתיחה של שבוע העיצוב בירושלים. ערב שהיה ערב מדהים. 3,000 אנשים יצאו מהבית בשביל לראות אומנות, בשביל לראות תרבות. זו הייתה הפעם הראשונה שאנחנו נפגשנו.
זו הייתה הפעם הראשונה שהוא ראה את הציורים שלו על הקיר, וזו הייתה הפעם הראשונה שהוא ראה בעצם את הבגדים. הוא התרגש מאוד לראות את האנשים שכל מה שהם רצו זה לראות אמנות, זה משהו שהוא לא מובן מאליו בשבילו, וגם אנשים מאוד שמחו ומאוד התרגשו לראות אותו. בסוף הערב הזה הוא אמר שהוא מרגיש שיש לו משפחה ויש לו בית בישראל. זה היה מאוד מאוד מרגש. מעבר לזה, אני ממשיכה ואני מתנדבת גם עם סורים שמגיעים לארץ, בבתי חולים בצפון, וגם במחנות פליטים באירופה. אני מתנדבת בעיקר עם ילדים, עם נשים, ומה שמאוד מרגש אותי כל פעם מחדש, זה לשמוע את המילים שלהם על התקוות שלהם, על החלומות שלהם, לראות כמה יש בהם. וזה ממש לא מובן מאליו שאנחנו חיים באיזשהו עולם שאנחנו אפילו לא מבינים כמה אנחנו פריבילגיים. אני לוקחת את המילים שלהם, ויחד איתו עם הבחור הפלסטיני מעזה, ועם קליגרף יהודי מירושלים שנקרא מקס נויז, כל אחד מהם בנפרד חיבר ויצר את האומנות שלו מהמשפטים האלה, אותם אני חיברתי ביחד להדפסים חדשים, וזו הקולקציה האחרונה שלי. תודה רבה לכם. תודה רבה.